קייסי, בן איום, הוא שוב שחט עבירה. בן איום, כדור גבוה, הנה הפטס! אלון חרזי עושה את זה. זה היה רק עניין של זמן. קייסי, בן איום, עושה את הסיבוב מול מרציאנו, מקבל בחזרה עכשיו מפרליה. משחק הולך טוב, בן איום בכל מקום על המגרש. עכשיו מוסר נהדר בעקב, איזה יופי של מהלך של מכבי חיפה, ושם נפלא 2-0. יניב קטן, זו מכבי חיפה אמיתית, מכבי חיפה שנותנת גם שואו לקהל שלה. יוסי בן איום עם העקב, יניב קטן עם כל הכוח, עם כל המהירות, חודר לרחבה, עובר שם את שולץ ומפציץ פנימה, 2-0. בן איום מבשל שער שני היום, יניב קטן מבקיע שער ליגה שני ליניב קטן העונה. מצליח לגעת את הכדור הזה, יש שם שלושה, הוא מוצא את בן איום, בן איום הולך אולי על ביתה, לא, מעדיף למזור לאט, אתה יכול להפתיע, אתה מפתיע! אוי, זה היה קרוב ל-3-0 של רובן עטר. מהר, מהר, יש 3 דקות עושה בזמן, בדיר הולך ומשאיר את זה עכשיו ליוסי בן איום, גם רפי כהן בצד השני, גם רובן עטר, יוסי בן איום ממשיך ללכת לבד, בן איום מניף רגל, והכדור נשמוט שם, והנה הפרישים! 3-0 מכבי חיפה, רפי כהן! הנה בן איום שהחליט ללכת הפעם לבד, לא למסור. בן חמו היה צריך לקנות את הכדור הפשוט הזה, ורפי כהן נמצא שם כדי לעקוץ מקרוב שם, לא שקט. ומכבי חיפה עם מחצית שנייה טובה, אחרי מחצית ראשונה מאכזבת, ונצרת את ראשון 3-0.